עכשיו. אני אייל ואני מאוד אוהב לראות את מה שהווישרים עובדים. מה אתה צריך? אני מאוד אוהב לראות איך שנהגים מפעילים את הווישרים, כאילו. ומה זה עושה לך? זה עושה לי מצב רוח שאני רואה את זה. באמת? כן. ולהפעיל לך את הווישרים... יאללה, לך תסתכל. לך תסתכל איך הווישרים עובדים. לא, קדימה, לך קדימה. אני אוהב לראות את זה מפה. מה? אני אוהב לראות גם מפה גם כן. אז לך גם מקדימה. לך מקדימה. אתה אוהב? בטח, כן. אז בוא קדימה, תסתכל מקדימה. כן. מה? נראה שאני זוכר אותך נראה לי. לך תעמוד שם ליד האוטו. לך תעמוד... אתה מוכר קצת. אבל לך תעמוד מול האוטו. מול האוטו. מה זה עושה לך? זה עושה לי מצב רוח שאני רואה את זה. באמת? כן. תשווה. נשמע, באלוהים אני נשמע. שמה? שאני אוהב את הווישרים, שזה עושה לי טוב. באמת? כן. תהיה לי בריא. טוב, נהנית? כן. טוב, אח שלי. נראה שאני זוכר אותך נראה לי. מאיפה? שיכול להיות שאולי ראיתי אותך קרוב למלון מלכת שבא נראה לי. יכול להיות, יכול להיות. ואז פעם אמרתי לך על הווישרים, אתה יודע. יכול להיות, כן. כן, אתה מוכר עליהם, זוכר שפעם ראיתי אותך פה באילת. טוב, אני שמח שנהנתם מהווישרים, איך הם עובדים. איך קוראים לך, תזכיר לי? מה השם שלך? אני. דני? כן. כן, אני קורא מעל, מה נשמע דני? בסדר. טוב, אח שלי, תרגיש טוב, אחי. אתה יכול לצלמות איך שעשה את החיקוי של הווישרים? מה? יכול לצלמות איך שעשה את החיקוי של הווישרים? נו, תקרב אבל. כן, שים לב. תעשה חיקוי של הווישרים. כל הכבוד, כל הכבוד, אחי. יפה, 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 יפה. יפה, מצוין, אחי. אבל זה בלי מים. אין לך מים? לווישרים? זה המים עכשיו? הנה עוד שנייה. אוקיי. אוקיי. מצוין, מצוין. יופי, זה הפעולה של הווישרים. אוקיי. יופי, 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 הבנתי, אחי. הבנתי. לא, אבל תתקרב לי פה שאני אשמע את הרעש של הווישר.